אז אמרתי לך כלום. אני עכשיו... אני מפחדת. אורטל תביא לי צלם אותך, אורטל. זה הוא צלם אותי יפה. איפה, נו, זאתי, נטשה? מי צלם אותי יפה? אני. טוב, את מסתירה לי. את מסתירה לי. יאללה, קפה. דיו. אני עניתי לך יפה יפה. היי, מהממות. היי, עניתי לך יפה. אבל זובי, אני אביא לך בזאת צלמתי יפה. תשלחי לי אבל, בינתיים את עוד לא, זה בהתניה, אחרי שאני... נעתי זה, ושלחי לי. רגע, רגע, הבן שלי, שנייה. רגע, נו, אתה מותי. יאללה, כפרה עליך. אני פותח את התמונה. יאללה, תסתובב. אותה. אלירם, זאת רגע. אחי, נטלי, תקשיבי, שומעת? פה ובראשון, ובזה. יאללה, אני. לא, מתי שפעם. אני תפסתי. תרים אותה. זה בגלל הג'ינס, היא לא מצליחה, תרים אותה. אתה צריכה אותי, קוראת שתקי. איזה אתלטית, וואי, איזה אתלטית. שומעת, אני לא מצליחה לעלות. אני... אמא. למה אמא? מוטי תיאלי, תקשיב, לא. איזה דיבונת. אני פחדת, לא, אמא. דיבונת, תרגי. איזה תמונות יצאו לך? מורן, אורטל, איזה תמונות יצאו לך? בטיקטוק. רגע. תאספי את עצמך. שנייה. לא מצלם. חכה שעבר לי הפחד. יאללה, סדרי את מוטי. השיער. מוטי. רגע להירגע. טוב. תצלם אותי? אל תצלם אותי. אל תצלם. מוטי. לא לחייב. שכולם יעשו אני. מבט לצד. תרימי טיפה תוצאות. כן, יפה, כן. אצילית, קדימה. יאללה, היידה. עכשיו אני משחרר אותך, את לצלם אותי. לא. מוטי, אתה לא עוזב אותי. אם אתה עוזב אותי, אני לא מדברת איתך בחיים. אל תמשכי לך, זה ונראה לך שהוא יעזוב אותך. עכשיו תעשו תמונה עם מוטי ואיתה ביחד. כן, מוטי פה. יאללה, תצטלמו. אוי, אז מה נו? יאללה. אני יורדת. תעמוד, יאללה. אל תבקדני. יואו, מוסי, תירגע.